את ירושלים גילובה, גילובה כל אוהביה, כל אוהביה. יום ירושלים הוא יום חג לאומי שנחגג בכל שנה בכ"ח באייר, והשנה שמחה כפולה בעקבות הצהרתו של הנשיא טראמפ והעברת השגרירות האמריקאית לירושלים. נדע לא רק אנחנו, אלא העולם כולו, כי ירושלים המאוחדת היא בירתנו לנצח נצחים. בואו איתי. ירחך השם ציון, וראה בטוב ירושלים. יודעת למה חוגגים את יום ירושלים? מה, שחרורה של ירושלים? זה השיא של שאיפותינו. שנכנסנו לירושלים, לא כבשנו, אלא נכנסנו לירושלים. שחררנו את ירושלים. שמות הרבה לירושלים. איזה עוד שמות אתה מכיר לעיר ירושלים? נו, יש לה הרבה שמות. יאללה. ירושלים של זהב, עיר, עיר השלום. איליה קפיטולינה. פנוף. פעם קראו לה יבוסי, עיר היבוסי. עיר שלם. עם יבוס. ציון, יכול להיות? ציון. העיר שחובר עלה יחדיו, שעושה את כל ישראל חברים. מה את מאחלת לכל עם ישראל לכבוד יום ירושלים? שלום וביטחון בירושלים. שנים מיוחדים. שיהיה להם אחלה יום, שיהיה להם רק טוב. שרק יהיה טוב ושלום ובריאות לכולם. איזה שירים את מכירה על ירושלים? ירושלים של זהב, אני מכיר. לא. ירושלים של זהב ושל נחושת ושלום. כל שירי ירושלים אני אוהב. ירושלים. לך ירושלים, אורחמות העיר. לך ירושלים, אור חדש יאיר.